והפעם נבדוק לאיזה גובה יקפוץ הגרדל חרסינה הזה עם הפרחים, אם את תחזיקי אצבעות שהוא לא יישבר לך. אוקיי, אסף, מה אתה אומר לאיזה גובה זה יקפוץ? מטר... 62. 62. איתי, מה אתה אומר? מטר 50. מטר 50, אוקיי. לאיזה גובה זה יקפוץ? הפרעת קשב עם שחר חסון, ראשון שלישי בשלוש, בערוץ הילדים.